ידיים למעלה עכשיו. בדיוק. כך זה נראה לפני פחות משבועיים בצומת אלעזר בגוש עציון. דוד, ערבי שהתגייר לפני שנים רבות, מעורר את חשדם של לוחמי מילואים באזור. תיגע בזה אני ארוג אותך, אתה מבין אותי? הרג אותי. מכאן, בשניות הבאות שנביא לפניכם בתיעוד בלעדי, התפתח שיח בין בית לוחם המילואים לבין דוד. בסיומו בית תירה בדוד פעמיים לעבר פלג גופו התחתון ויביא למותו. אתה יהודי? איך קוראים לך יהודי? איך קוראים לך? דוד. דוד? בן אברהם מטומטם. בן אברהם, יופי. בבקשה. תיגע בזה אני ארוג אותך, אתה מבין אותי? הרג אותי. ידיים למעלה עכשיו. הנה, ידיים למעלה. בדיוק. מה אתה רוצה? אני רוצה שאתה תסתום את הפה ולא לזוז. סתמתי פה, בסדר. הנה, בבקשה, וחזרתי אחורה. יהודי. כך נגמר האירוע הטרגי. לאחר שלוחם מילואים נוסף מעדכן את בית שנמצאה סכין בתיקו של דוד, הוא מחליט לפתוח לעברו באש, לאחר שלטענתו הוריד את ידיו שדרש ממנו להשאיר אותן מורמות מחשש שהוא יגיע לעבר הסכין. דוד בן אברהם, זכרו לברכה, בן 63 במותו, נולד בשם סמך זייתון. בשנת 2019 נכלא על ידי אנשי הרשות שניסו להכריח אותו לחזור לחיות כמוסלמי, אולם הוא סירב, ולימים הפך קורבן של סיטואציה טרגית בימי מלחמה מורכבים. יהי זכרו ברוך.